המרחב גדול שעלה כמה מיליונים של הרבה כי להוכיח את זה רק המושב עכשיו, רק נשמע, עכשיו, אני לא יכול לקניין את זה ככה, אז אני לא יודע אם לדעת את זה ככה, וסיפור אחר, דיין, השיטה הזאת, היא הולכת לתיקון ויכולת, הרבה יותר גבוהה, מאשר שיטות שאנשים אחרים טכניים, עושים את זה,